גנוב, זה פעם ראשונה שלנו בכאלה דברים. לא היה שם כלום, אתם סתם... לא מקימים, אז זה מפחיד. פעם שנייה אתה עושה את הכל, מבטיח לך. לא know everybody. אני... אני זה היה בבן שמן, הייתי עושה. כן, אני צריך להיות אחריכם, אתה רוצה תמונות. לא, אתה ברמה אחרת. רגע שמישהו זה כס ליק הפכת? כן. איך אתה? בסדר? איזה התהפכות. אתה יודע שיש כזה? ממני נפלת? נעצרתי. נעצרת פה? עם זה? נעלתי טיפה מעלה. תראה את הזה? לא. ומה נתקעת? אתה עוד מעט תראה את זה בגופרו. תיישר את הזה. תיישר את העמוד. וואי. רגע, צ'או, שיקום לאט לאט, צ'או. שפשוף. אני בסדר, נעצור. תראה את האופניים שהן תקינות. פשוט תקם לך הכיסא הזה. מה אחי? איזה התהפכות זאת הייתה. זה נראה לי... לא. זה פה. ברקסים, יש הכל? נראה לי שכן. כאן יש לי ברקס? קרוב לאפס. הקדמי. לחצתי הקדמי נראה לי יותר מדי. אתה צריך להיות יותר על ה... לא, ממש לא. צריך ביחד. חצי. מה זה חצי חצי? קדמי ואחורי ביחד. ביחד? וואי, איזה התהפכות אבל. הגלגלים לא יתפס לך. תקוף אחורה. לא יתפס הגלגל, לא תחליק לי. יש לך פה איך אתה מגיע לכאן? הייתי עם כיסא גבוה? עם כיסא גבוה. זוכר בגלל זה. את הכיסא עד למטה. אתה עולה? כן. רוצה לפניי? וואו, איזה התהפכות הייתה לי? כן, אהבת ממש, אהבת עליי. כן. טוב, ניצחתי בהתהפכויות נראה לי גם. אני לא יודע למה, אבל כאילו אני מרגיש שאני מחליק כל הזמן, זורק. כי אתה... תופס ברקס, יותר לי את החזק. תשחרר אותה קצת. ותשמור מרחק. שמרתי דווקא עכשיו. לא תתקע בי. כאילו בשביל שלא לא אעצור אותך. כן. כי גם אני קצת מהר. כן. יכול להיות שגם עצרתי בגלל שיעפת. פה?